חברים, אם אתם מרגישים שאתם כבר לא מה שהייתם פעם, מרגישים חלשים יותר, בריאים פחות, ובאופן כללי בדעיכה, יכול להיות שאומרים לכם שאין מה לעשות, ככה זה בטבע, מזדקנים. אני רוצה לומר לכם שיש דרך, שתוך חודש תוכלו להיות חזקים יותר ולהרגיש מעולה, כפי שכבר מזמן לא הרגשתם. דרך שדרכה אתם יכולים לטפח באופן טבעי בריאות וחוסן נפשי וגופני בהשקעה של כ-15 דקות ביום ובפחות ממה שעולה לכם יציאה זוגית לקולנוע. כאן אלי הדרקון משדר אליכם מהמגדלור, המקום בו אני מצלם את השיעורים שלי. והיום יש לי בשבילכם הצעה יוצאת דופן, כזו שתאפשר לכם לאמץ בקלות את עקרונות המאסטרים השניים, אותם עקרונות שגורמים להם ולי ולתלמידים שלי להיות חזקים יותר, כבישים יותר, חיוניים יותר ובריאים יותר מדי יום, אפילו אחרי גיל 78. כבר 15 שנים שאני מלמד אנשים בדרך הדרקון ורואה את הפלא מתרחש מדי יום. אני רואה את יהודית שהשתחררה מכאבי גב וצוואר וחזרה לחיים מלאים ולעשייה, אחרי שבמשך 15 שנה היא התעסקה רק בכאב ובהגבלות שלו. או אישה נוספת שאני מלווה, שהרגישה זקנה וסבלה מכאבי רגליים שהקשו עליה אפילו להוריד את הזבל, והיום היא נהנית מהליכות ומטיולים מרובי הליכה בארץ ובחוד. אפילו גבי ברצועה צודדת קרועה בברך, פציעה שהקשתה עליה בפעילות יומיומית רגילה, והיום בעקבות התרגול ולמרות הקריאה של הרצועה היא גולשת סקי, והרבה יותר טוב מאשר לפני הפציעה. היום זה לא מפריע לי בכלום. אני מתרגלת דרך הדרקון כבר 4 חודשים ואני ממש עושה הכל. מה שיותר מזה, בסקי שעשיתי עוד נהניתי אפילו יותר ממה שהייתי כשהייתי בריא. קחו את לינדה, שבכל פעם שהייתה בתקופה הזו בחודש הייתה משותקת בגלל כאב גב וראש, היום היא יודעת איך לאזן את עצמה למרות השינויים ההורמונליים של גיל המעבר. וכמובן שרית, אישה בת 42 שסבלה מעייפות כרונית, חזרה לתפקד באופן מלא, לעבוד, לבשל, להארח, ומרגישה באנרגיות צי גם בימים העמוסים ביותר. האמת היא שאלו לא באמת ניסים, ואין לי שרבית קסמים. הנשים והגברים שאני מלווה מגיעים לתוצאות בזכות ההשקעה שלהם בעצמם, ההתמדה והתרגול היומיומי. והחדשות הממש טובות הן שזה לא בשמיים, ואם גם אתם רוצים את התוצאות האלו, עליכם לפנות כ-15 דקות ביום לתרגול. ובסך הכל מדובר בתנועה נעימה, וזו הזדמנות נהדרת לפנות זמן לעצמכם. עד היום עמדו לרשותכם שתי דרכים ללמוד ממני. האחת היא להצטרף למסע הדרקון, תוכנית שמיועדת בעיקר לאנשים שצריכים שיקום ממחלות, שיש להם כאבים כרוניים ומצבים בריאותיים שמחייבים ליווי אישי שלי. האפשרות השנייה הייתה להצטרף אליי לחוגים ולסדנאות הפרונטליות שאני עורך. בשבילי, החשיפה לידע העוצמתי הזה עשתה מהפכה בחיים. ולכן שמתי לעצמי מטרה לעזור לכמה שיותר אנשים לקדם את הבריאות והחיוניות שלהם באופן טבעי. החזון שלי הוא להנגיש את דרך הדרקון לכל מי שרוצה וצריך, וכך לתמוך בשינוי המגמה העולמי, בו אנשים לוקחים אחריות, מטפחים את הבריאות שלהם בעצמם, וזוכים בחיוניות גופנית ובהירות מחשבתית יוצאת דופן. לכן, החלטתי להביא את החוג אליכם הביתה, כך שתוכלו לתרגל יחד איתי במקום שנוח לכם ובזמן שנוח לכם. אני שמח להזמין אתכם להצטרף אליי אל מועדון הדרקון. זאת האפשרות השלישית והחדשה שיש. במועדון מחכים לכם שיעור שבועי, שאותו אני מצלם בחוג פיזי, אני עורך אותו, וכל שבוע תקבלו אותו למייל, כל שבוע תקבלו שיעור חדש, כך שתוכלו לצפות ולתרגל בו בזמן שנוח לכם. רק לחברי המועדון נערוך פעם בחודש וובינר שיעסוק בתכנים חשובים וייתן לכם הזדמנות לשאול ולקבל תשובות בשידור חי. לחברי המועדון תקבלו גישה חופשית למטמון של הדרקון. זהו אתר אינטרנט מיוחד לחברים שבו תמצאו תרגולים יומיים באורך של 10-20 דקות. תרגילים שילמדו אתכם לשלב את האיכויות של דרך הדרקון בתוך הפעילות היומיומית, כמו תרגול בישיבה, תרגול תוך כדי צחצוח שיניים, תרגול תוך כדי הליכה, תרגול במטבח, תרגול לפני השינה, כזה שיכניס אתכם לשינה מתוקה. תקבלו גם הקלטה של סדנה פרונטלית
שערכתי בנושאים של יציבה, ישיבה, אנרגיה ותודעה. הקלטות של וובינרים מובחרים שלי ומדיטציות להרגעה ולחיזוק יכולת הריפוי הטבעי. כמובן, כחברים במועדון תהיו זכאים להנחות משמעותיות לסדנאות שלי. אבל הנה הדובדבן, המתוק מתוק שמחכה לכם עכשיו באתר של המועדון. בארבעת החודשים האחרונים, במסגרת התוכנית של מועדון הדרקון, העברתי קורס וידאו בין 15 שיעורים. קורס בו אני מלמד את אחת מסדרות התרגול העוצמתיות ביותר, צ'יקונג רפואי דרקון המר. זו אחת מסדרות התרגול העתיקות והעוצמתיות ביותר, והיא נשמרה כל השנים בגלל האפקטיביות יוצאת הדופן שלה. כך שגם תלמידים מתחילים מרגישים בשינוי מיד, אפילו מיד אחרי התרגול הראשון. דרך התרגול של הסדרה הזו תוכלו לטפח את הבריאות והחיוניות שלכם באופן קבוע. תהיה לכם הזדמנות להחזיר את ההרמוניה והאיזון בעיתות שערה. תוכלו לחזק את הגוף, לשפר את היעילות של מערכת החיסון ולשמור על המערכת ההורמונלית מאוזנת. התרגול מתאים גם למתחילים וגם לספורטאים מנוסים שרוצים לשפר את היכולות שלהם בתחומים שהם פעילים בהם. ניתן לבצע אותו בשכיבה, ישיבה או עמידה, בהתאם לכוח שלכם ולמצב שלכם באותו יום. בסין משתמשים בסדרת התרגילים הספציפית הזו כדי לסייע לאנשים שמתמודדים עם מחלת הסרטן, לסייע להם למתן את התופעות של הכימו והקרנות ולחדש את הכוחות בין הטיפולים. לאחר הטיפולים להפחית את הסיכויים להישנות המחלה. התרגול עצמו הוא נעים וכיפי, וביום יום לאחר תקופת הלימוד הוא עורך כ-15 דקות. אחרי כל תרגול מרגישים יותר טוב מאשר לפני. יותר אנרגטיים, יותר מאוזנים ובבהירות מחשבתית. רק הקורס הזה לבדו מתומחר בעלות של 1,740 שקלים, ואתם תקבלו אותו במתנה עם ההצטרפות למועדון הדרקון. אז מה ההשקעה שלכם בכל הטוב הזה? הבטחתי מחיר נמוך מיציאה זוגית לקולנוע. את כל הטוב הזה תוכלו לקבל עכשיו במחיר של 97 שקלים לחודש בלבד, בלי שום התחייבות לתקופת זמן. תוכלו להיכנס אליו כבר עכשיו ולהתחיל לראות את התרגילים. ירשמו כאן למטה בטופס ותעברו לדף תשלום מאובטח. עם השלמת הרישום והתשלום תקבלו גישה מיידית לכל התכנים במועדון ובמטמון של הדרקון. אני מחכה לראות אתכם שם. נגיש לכולם. להתראות.